פרשת וזאת הברכה תשפ"ה, שנה חדשה, לתודה והודיה לשם ולזכות עם ישראל וחייליו וכוחות הביטחון שלו בארץ ובעולם ולגאולה שלמה בחסד וברחמים. תקציר הפרשה, משה רבנו ממש סמוך למותו מברך את עם ישראל, עם השם, הראויים לברכה. מופיע הפסוק המוכר, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. משה מברך כל שבט ושבט. לאחר הברכות עולה משה אל הר נבו ראש הפסגה, רואה את כל הארץ המובטחת האהובה ומת. נקבר שם ולא ידוע מקום קבורתו המדויק עד היום הזה. עם ישראל בוכה עליו 30 יום, יהושע לוקח פיקוד. יפה לראות שגם במקום של חיבורים בהתחלה וסוף, ראשית, אחרית, פתיחה וסיום, פגישה ופרידה, בשונה מאלה התורה מתחילה בבראשית ומסתיימת לא בסיום, אחרית וסוף, אלא בברכה, וזאת הברכה. וגם אז זה לא באמת סיום אלא רצף מחזורי שמסתיים ומיד מתחיל מחדש, הרי הפרשה נקראת בצמידות יחד עם פרשת בראשית בשמחת תורה. נקודה למחשבה, רוכב שמיים בעזרך. רוכב שמיים הוא שם של מל"ט ישראלי, מטוס ללא טייס. מעניין אם מי שבחר את השם הזה הכיר את דברי אור החיים הקדוש, שרוכב שמיים פירוש רוכב על השמיים בשביל עזרת ישראל, והוא אומרו בעזרך, להילחם בשבילך. כי אומרו השם ילחם לכם. כשהוא בא ונלחם להם, כל השמיים הם מרכבתו. ומעתה כל כוחות השמיים ומערכתם באים לעזרת ישראל, ושהסוס תפל לרוכב. מי שמרגיש ורואה את כל ניסי הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה לעם ישראל ולכוחות הביטחון של ישראל, לא יכול שלא להתחבר לנערו של אלישע הנביא, בסיפור המיוחד בספר מלכים ב' פרק ו', על מלך ארם שלא מבין מהיכן הגישה והמודיעין האיכותי שיש לעם ישראל לסודותיו הכמוסים ביותר. לאחר שהוא מבין שיש נביא בשם אלישע שהוא המקור לגילוי הידע הזה, הוא מנסה לקחת אותו בשבי, עושה עליו מצור עם חיל גדול, וכאשר נערו של אלישע מגלה בייאוש שהם מוקפים, אלישע מרגיע אותו, הוא מתפלל להשם שיפקח את עיני הנער, וכך קורה. ואז הנער רואה את כל המלאכים והכוחות הרוחניים המגנים עליהם. האויב מוכה בסנוורים, מזכיר למישהו את מבצע הביפרים, ואלישע הולך משם בלי פגע. סוף הסיפור שגדודי ארם מפסיקים לבוא להילחם בישראל, ולא יספו עוד גדודי ארם לבוא בארץ ישראל. רבותיי, ההיסטוריה חוזרת בעזרת השם, תמיד רק בעזרת השם. מטבע לשון פתגם הפרשה, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, אשר ידעו השם פנים אל פנים. אנחנו כנראה לא מבינים בכלל כמה נחת רוח הייתה לקדוש ברוך הוא ממשה רבנו, ברוך השם. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה, כעס מביא לידי טעות, וללוי אמר תומך ואורך. כותב הכלי יקר, שאמר משה שהלוואי שלא תהיה עוד כזאת בשבט לוי וכו'. וכל כעס מביא לידי טעות. על כן אמר, והתפלל עליהם משה, שתאיר לו הדרך, שלא ייכשל עוד בכעסו. ומה נעשה עם דברי יעקב אבינו, אבא ישראל סבא, שקילל אפם, אני מצטט את הפסוק המקורי, זה ארור אפם כי עז ועברתם כי קשת, עם בראשית. אז ביקש והתפלל משה שמי מריבה, שבגינם לא נכנסו ואהרון לארץ ישראל, יחשבו להם כאילו שם נתקיימה הכללה. ומעתה תכלה שנה וקללותיה, ומה שקרא למשה יהיה כפרה על כל השבט. מנבואות אחרית הימים בפרשה, ויגרש מפניך אויב, ויאמר השמד. עם מחבלי החיזבאללה נמלטים מחיילינו, ומשאירים פיתות, טריות וחומוס במוצא, ובורחים כשרואים את חיילינו. דרך אגב, אלה ממש חדשות עדכניות מהשטח בלבנון. ומחבלי החמאס שעומדים בתור כדי שניקח אותם בשבי, כאילו נכתב על ימינו אלה. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, ברזל ונחושת מנעליך. כותב הספורנו שהארץ תהיה כאילו נעולה במנעולי ברזל ונחושת, שלא יחמוד איש את ארצך. מזכיר קצת את זה שאף אחד לא נוגע ברכוש של העולים לרגל לירושלים. הוא מוסיף לנו הספורנו טיפ מעשי. למה זה כך? מיראתך. בקיצור, הכל עניין של הרתעה. לא צריך להפעיל כל הזמן כוח והגנות. כשהאויבינו מבינים ומחילה, אצטט מהזיכרון, משפט ששמעתי של הרב ברוך שפירא זצ"ל, הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל, ועם ישראל עם הקדוש ברוך הוא. ואז בעזרת השם הם לא יחמדו יותר את ארצנו המופלאה והמובטחת לנו, בזכות אבותינו ברוך השם.
טיפ שני, אשריך ישראל, מי כמוך עם נושע בהשם, כותב הספורנו, ואז תגיע אל האושר, באלף, שהוא המדרגה העליונה האפשרית לעם, נותנת משפט המחץ, עם נושע בהשם, שלא תהיה תשועתך על ידי מלחמתך, אבל השם ילחם לכם. שבת שלום ומבורך. תודה רבה על כל הניסים לקדוש ברוך הוא, רק בשורות טובות לעם ישראל.